שלום, והיום בפרק השני, בסדרה בת ארבעת הפרקים, בעקבות ספרה של רננה לויאני, האמת חייבת להיאמר, נשאל מדוע אנחנו מאמינים שהמדינה יכולה לפתור לנו את כל הבעיות. בשיחה זו עסקנו בהשפעה של האבולוציה, המדע המזויף וכלי התקשורת על היכולת שלנו לתפוס את המציאות החברתית והמדינית שסביבנו, וגם מדוע אנחנו נמשכים לאכילת מתוקים ומתוגנים ואיך זה קשור לקבלת החלטות במדינה של מיליוני בני אדם. מהן הבעיות של מחקרים שמסתמכים על רעיונות ושאלונים, ומה גרם לדוקטור לויאני לעזוב את הקריירה האקדמית שלה. ולבסוף, מדוע כלי התקשורת מתקשים להעביר לצופים את התמונה המלאה, ואיך באמת מכינים כתבות בטלוויזיה. האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום רננה. שלום תמיר. אז אנחנו נפגשים שוב, והפעם אנחנו נצא להעביר ככה את התמונה, ולמה אנחנו כל כך רוצים בתור אזרחים ובתור מצביעים, להעביר יותר ויותר כוח למדינה, ומאיפה הדבר הזה נובע? אז נתחיל, יש הרבה סיבות, כפחות 3-4 סיבות בולטות, אבל נתחיל עם סיבה אחת יחסית פשוטה, אבולוציונית, אנחנו, אני מאמינה בתיאוריית אבולוציה, זאת אומרת אני סבורה בקיצור, אני מאמינה שבאנו מציידים לקטים, אבות אבותינו מיליוני שנה, אגב, גם רב קוק לא מתנגד לזה, הוא אומר שימים בבריאה זה יכול להיות מיליוני שנים, זה פרשנות שלו לפחות. כן, לא, וגם אם לא, אז כולנו גדלנו במשפחות, זאת אומרת שזה גופים מאוד מאוד קטנים, וזה גם תואם את הפואנטה שלך, גם בלי לעזר באבולוציה. כן, אוקיי, נכון, אז בעצם אנחנו נוטים למדיניות שהיא, בוא נגיד קומוניזם הוא מצוין למשפחה גרעינית, זה לא דבר קומוניזם, איזה שההורים נותנים לילדים שלהם כל אחד לפי הצרכים שלו בצורה שוויונית, זה דבר חיובי. האם אפשר לקחת את זה למדינה של מיליוני בני אדם? אי אפשר, עובדה, אני גם דיברתי עם מישהו שהוא חוקר קיבוצים, הוא קיבוצניק בעצמו מחיפה, כתבתי לו אימייל והוא באמת ענה לי בעריכות. יש היום מעט קיבוצים שיתופיים בישראל, בסביבות ה-30. כלומר קיבוצים במילים אחרות אמיתיים. כן, קיבוצים אמיתיים, גם הם לא אמיתיים עד הסוף, כי לא תמיד החלוקה היא של חשמל, לפעמים כן, זאת אומרת אפילו הקיבוצים השיתופיים, ה-30-40 האלה, הם גם לא כולם אמיתיים עד הסוף, אבל הם עוד מאוד קטנים, רובם הגדול הם קיבוצים קטנים, כי בעצם שוויון בצורה מלאה שלו, אי אפשר לקיים במדין, בקבוצה גדולה. אז הקיבוצים שעוד שרדו כקיבוצים, מבינים שיותר מ-100 משפחות, הם לא יכולים לשמור על שוויון, וגם זה קשה. אפשר להגיד כאילו ששוויון לא ניתן לקיים בלי אלמנטים של לחץ רגשי ולחץ חברתי, אלא רק על ידי בירוקרטיה כזאת שמחלקת בצורה אנונימית. בוא נגיד כן, בוא נגיד שאם יש לך מדינה, משפחה קטנה, אתה יכול כאילו לדעת באמת מה, אם יש לך צריך משקפיים או לא. אתה יודע את זה, ואתה אומר, אני אתן לו יותר משהו, אני אשקיע בזה יותר, כי זה דבר שיכול להתקיים. אבל במדינה של מיליוני בני אדם, בסוף כל מיני קבוצות קטנות, כמו שאנחנו רואים, יכולים לקחת יותר מה שהם צריכים. בוא נגיד, מה שמתאים למשפחה קטנה, או לקיבוץ קטן, או לקבוצת ציידים לקטים, לא בערך, אני אגיד על זה בעוד תחומים, לא מתאים למדינה של מיליוני בני אדם. לדוגמת ציידים לקטים, אוצר המילים שלהם דליל. אין להם אוצר מילים יותר מ-1,000. כי המוח שלהם היה בנוי לקבוצה קטנה, אז הם לא צריכים 1,000, 2,000, 1,000,000. אנחנו היום חיים... מילים באופן כללי מתנברת? כן, אוצר מילים שלהם. במילון שלהם לא היה 1,000 מילים? לא, המילה 1,000 לא הייתה קיימת. המילה 1,000 או המילה 2,000. היה כתוב, היה להם מילים אחת, בודדים, גודל של שבט. הם לא ספרו הרבה. נכון, בחיים של ציידים לקטים, איך יהיה לך 1,000, מה תגיד 1,000? למה תגיד 1,000? כלום. אין לך 1,000. תגיד, יש הרבה אגוזים, אני יודעת. כי כוכבי השמיים לרוב. כן, מספיק לך, אתה לא צריך את האוצר מילים הזה. כאילו כשחוקרים הולכים לתיידים לקטים, רואים שהחשיבה המספרית שלהם, הבנה שלהם מספרים, מעל 1,000, היא מאוד קשה. ולכן אנחנו היום, יש לנו מוח של פעם, שלא כל כך מבין מה זה, שאומרים לך, תקציב המדינה גדל בטריליון, או גדל ב-20 מיליארד שקל. המוח שלך לא מבין מה זה אומר, זה לא... כן, זה אחד מחוקי פרקינסון. נכון. שאומר שוועדה תדון הרבה יותר זמן על הסחחת אופניים של יד הכור הגרעיני מאשר בבניית הכור הגרעיני, כי כולנו מבינים מה זה סחחת אופניים, כולנו מבינים שלא הגיוני לשלם נגיד 2,000 שקל על חיבור של חשמל, הגיוני לשלם 250 או משהו כזה, אבל לגבי חיבור של כור גרעיני לחשמל, האם נכון לשלם 20 מיליון שקל או 25 מיליון, זה סכומים שפשוט אנחנו לא מבינים בהם. נכון, ואז קל מאוד לתעתע. אז המוח שלנו בגדול בנוי לחיים בקבוצה קטנה, ועכשיו הוא נקלע למציאות חיים שיש בה מיליוני בני אדם, והוא לא בדיוק מבין מה זה בעצם מדינה מודרנית, וכשהוא לא מבין מה זה מדינה מודרנית, הוא מתבלבל לחשוב שמה שהתאים לקבוצה קטנה מתאים גם למיליוני בני אדם. זאת אומרת, הוא לא מצליח להבין את המציאות הזאת של מיליוני בני אדם, כי פשוט המוח שלנו לא מבין את זה.
אז זו סיבה אחת. דבר שני, נדבר קצת על חוסר אונים. באופן כלל, נשאל אותך נגיד שאלה, אתה בטח תדע את התשובה כי קראת את הספר, אבל שנהגי מוניות משחקים משחקי קובייה, הם לדוגמה, כשהם רוצים שיצא להם נגיד 6 או 5, הם זורקים חזק חזק את הקובייה, וכשהם רוצים שיצא להם 1 או 2, הם זורקים חלש. אבל... כולנו מכירים את זה. נכון, אנחנו יודעים שאין קשר בין, אם אני זורק חזק, יכול לצאת לי 1, 2, יכול לצאת לי 5, 6. אבל באופן כללי, בזריקת הקובייה, במה התוצאה תלויה? כלום. למזל, נכון, אין לי שליטה על זה. אבל אנחנו שונאים מצבים של חוסר אונים, אנחנו שונאים מצבים של מזל. אז אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים כדי כאילו לשלוט בגורל שלנו, גם אם זה חסר משמעות לחלוטין. אז בגלל זה אנחנו לא פעמים נגיד לפוליטיקאים, תעשו משהו, גם אם הם לא מסוגלים לעשות משהו, כי אנחנו חוסרי אונים. ואחד הדברים המעניינים שאת חושפת, זה שגם אם המצב לפני התערבות המדינה, היה טוב. נכון. זה מדהים, כי את אומרת שבשנת 1861, שזה באמת מצב, או אמצע המאה ה-19, זה מצב שבו באמת עוד רוב האוכלוסייה של אנגליה הייתה מאוד ענייה. שאני אומר מאוד ענייה, אני לא מתכוון לא היה להם פלאפון. אני מתכוון אפילו דף כנראה אקסטרה בשביל ילדים לצייר עליו בזמן אחר הצהריים, שהאימא עם ילדים, לא היה. הם היו אוכלים תפוחי אדמה. נכון, בדיוק, הם אוכלים רק תפוחי אדמה, והם אכלו אוף לא רק בשבת, לא בשבת ולא בכלל כנראה, הם אכלו רק אולי בחגים או משהו כזה. גם אז, באמצע המאה ה-19, 95.5 מילדים באנגליה למדו בבתי ספר פרטיים. זה נתון שאומר, אוקיי, אם זה לא דפוק, למה לתקן את זה? למה שהמדינה תתערב? למה שהמדינה תספק פובליק סקולס? למה? גם היהודים, כל הגלות, יהודים למדו תורה, בנים, נכון? למדו תורה, בלי התערבות המדינה. היה לך תמיד לימוד תורה, לכל הילדים. כשהיהודים היו עניים והיו מסכנים באירופה, לא משנה, בכל המקומות האלה. אז פה השאלה, למה בעצם, או נגיד, שוב, אני לא אגיד שהמצב הזה הוא לא דפוק ולכן לא צריך לתקן אותו, אבל את מספרת, חשבתי שזה מהספר של תומס סואל, אבל את מספרת את זה ממקום אחר, שהיו עבדים מסוימים שקיבלו שכר. זה אני חושבת, זה ספציפית מהספר של תומס סואל. כן? זה ספציפית על השכר. על השכר ספציפית זה מתום הסוער, לדעתי זה ספציפית. כי פתחתי תיאוריות שוליים. כן, אבל הסיפור עצמו הוא מספר של מאט רידלי, אופטימיזם ריאלי, אופטימיזם... טוב, גם מאט רידלי וגם מתום הסוער חברים טובים, והם כתבו הרבה דברים ביחד. באופן כללי הטענה היא שלמה ילדים בבריטניה התחילו ללכת לבית ספר, כי הייתה מהפכה תעשייתית. פתאום היה ביקוש לילדים יודעי קרוא וכתוב, וההורים הטובים רצו לשלוח אותם לבית ספר. לא רק ההורים הטובים, 95.1, זה מטורף. נכון, יש חוקר שממש בדק את מרשמי האוכלוסין, ובדק את זה לעומק, זה היסטוריה נעלמת, זאת אומרת, מחקו את ההיסטוריה הזאת ולימו אותה, אבל גם יש נתונים דומים מניו יורק, וגם דוגמה מדינת ישראל, לפני שהיא הוקמה, הילדים למדו בית הספר, תחכמוני, אולפנת חורב לדוגמה, זה אולפנה שהוקמה בגרמניה, אני למדתי בחורב, של הרב הירש, לא משנה, אחרי שאתה סערה של ספר חורב, לא משנה, הוקם בית יעקב, מאיפה הוקם? שרה שנירר בפולין, הממשל הפולני לא מימן להם את שרה שנירר, את בית יעקב הזה. ברור, אז למה באמת המדינה מתערבת במקומות שהם באמת טובים, והכל בסדר שם? מה גורם ללקיחת האחריות הזאת, או נקרא לזה הפקעת האחריות הזאת מהאנשים הפרטיים לידי בירוקרטים בלתי נבחרים? פוליטיקאים רוצים שיהיה להם כוח. תסתכל רק על הממשלות האחרונות, העשור האחרון. כל ממשלה שקמה ממציאים כל פעם תיק, תיק השוויון, תיק השר ללא תיק, שר ההסברה. פוליטיקאים בסוף כשהם מגיעים לעמדה שלהם, רוצים שיהיה להם כוח בידיים, רוצים שיהיה להם כסף, רוצים שיהיה להם שליטה, והם מתקוטטים על זה בסוף, על מה הממשלה נופלת בסוף, ועל מה הממשלה מרכיבים קואליציה, לא על רעיונות מהותיים, לא על סוגיות, על פוליטיקה, על תיקים, על כוח, על תקציבים. אז פוליטיקאים, נגיד מחר פוליטיקאי, תיקח לו את משרד החינוך, תיקח לו את משרד הבריאות, תיקח לו את זה, מה הוא יעשה? איך הוא יחלק כסף, איך הוא יתראיין בטלוויזיה, איך הוא יהיה מעניין, כן. איך אתה לוקח את המקצוע שלו, אתה לוקח את התפקיד, זה כמו שאתה לוקח למישהו, מישהו נגיד בדרן, ואתה אומר לו, אל תספר בדיחות, סתם דוגמה, אין לו מקצוע. פוליטיקאי בלי כוח, בלי שליטה, בלי פרגונים, בלי רעיונות בטלוויזיה, הוא לא פוליטיקאי. אנשים אוהבים כוח, רוב בני אדם אוהבים כוח, אנשים רוצים לשלוט חלק מבני האדם. ומי שהולך לפוליטיקה זה אנשים שיש להם כוח ורוצים לשלוט, אחרת הם לא היו נושאים את הכאב של הפוליטיקה. בסוף כל אחד נושא כאב מסוים בחיים שלו.
ונגיד, איש עסקים עושה את הכאב של העסקים, והוא צריך להתמקח עם הספקים, והוא צריך לא לישון בלילה, זה כאב מסוים בשביל להרוויח. זה כאב ולא אוהב את זה, זה כאב כן, מתוק. נכון, כאב מתוק, זה כאב, אנחנו עושים, כולנו עושים כאב, אבל כאב טוב, זה כאב כמו וורן באפט, יש לו מלא כסף, מה לעשות עם הכסף שלו, יש לו בעיות כלכליות, אבל יש לו המון המון כסף, מה לעשות איתו, מאשר אומלס שגם יש לו בעיות כלכליות, אבל אין לו. גם אמא, היא נוסעת הרבה כאב, היא נוסעת הריון, נוסעת לידה, היא נוסעת כאב, לגדל ילדים זה כאב, אבל זה כאב שאתה מעוניין בו. אז אם אין לך כאב שאתה מעוניין בו, אתה מתחיל להיות כמו איזה זקנה נרגנת, כן, אתה מוצא על מה לחוב. אנחנו חייבים תמיד למצוא איזה כאב, אז יש לך כאב רציני שאתה מתקדם איתו. פוליטיקה זה המון המון כאב. אמר לי זה צבא ש-90% מהלקוחות שלו זה נשים בנות 50 שאו יצאו לפנסיה מוקדמת או זה, ופתאום התקרה מפריעה להם שהיא לא לגמרי לבנה, וזה מפריע להם בבית, וכאילו הרבה שיפוצים קורה סביב זה שנשים יוזמות את זה, דווקא בגילאים האלה של בדיוק הילדים יצאו מהבית ועכשיו מחפשות מה לעשות. נכון, אז עדיף לנו תמיד שלנו כאב רציני וכאב טוב. אז פוליטיקאי נושא כאב של פוליטיקה, וזה כאב רציני. הוא נושא רעיונות, הוא נושא השפלות, הוא נושא העלבות, בסוף הוא נושא את הכאב הזה בשביל מה? כדי שיהיה לו כוח, כדי שיהיה לו שליטה. ובסוף הוא רוצה לקדם את הערכים שלו, מהערכים שלו לא נשאר הרבה, ואנחנו רואים את זה בכל הקמת קואליציה, בסוף הדברים נופלים על כספים, על כבוד, על שליטה, מי ינהל, מי ידבר בכנס הזה, מי ידבר ברעיון הזה, מי יקבל עוד 20 מיליון שקל לחלק למקורבים שלו. אז לכן פוליטיקאים תמיד ירצו יותר כוח ויותר שליטה בידיים, כמו ש... הורים רוצים לפעמים יותר שלי, רוב ההורים, לשלוט יותר בידיים. לא מסוגלים לשחרר. כן. ואיך זה קשור לטיטניק, הדבר הזה? בעצם זה שפוליטיקאים רוצים שליטה, רוצים כוח, אבל בסופו של דבר הדברים מתפרקים והופכים להיות, אתה יודע, אסון. כן, אני אגיד משהו אחד. בסוף אנחנו חושבים, אנחנו באים, אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו רואים שאנשים יש להם מעמד גבוה. אני לדוגמה לימדתי הרבה שנים מורים, והייתי שואלת אותם, מה שיפר את מעמד הנשים? ויש מחקרים שמראים שבשנות ה-70, שנות ה-90, פתאום השכר של אנשים קפץ משמעותית, ופתאום הם התחילו ללמוד משפטים וללמוד רפואה, ולפני כן הם לא עשו את זה. אז תמיד אומרים, המדינה עשתה, המדינה עשתה, אבל התשובה הפשוטה היא שפשוט המציאו את הגלולה למניעת הריון, והגלולה למניעת הריון שיפרה את חיים של אנשים, אפשרה להם ללכת ללימודים תובעניים, מכל מיני היבטים, אני לא אכנס אליהם, מכל מיני בחינות, אפשרה לאחר גם את גיל הניסויים, לא משנה, אפשרה כל מיני דברים. ואז בעצם הטכנולוגיה גרמה לכך שאנשים שיפרו את חייהם, ואז הם יכולות ללמוד יותר ולצבור כוח פוליטי, ועם הכוח הפוליטי שהם שיפרו בגלל הגלולות, הם יכולות לדרוש יותר. אבל מלכתחילה זה לא המדינה שעזרה להם. אני ראיתי את זה לפני כמה שנים, שזה לא הגלולה, אלא זה מכונת הכביסה. אז זה היה לפני כן ששחררו אותם להיות מורות? לא, אני אסביר רגע, כי פשוט ברגע שיש כביסה, או ברגע שאנחנו מחליפים כל כך בבגדים, או האמת היא, אם לא הייתם מוכנת הכביסה, כנראה לא היינו מחליפים בגדים כל יום, כי זה באמת תרחה מאוד גדולה לחבס אותם. אז ברגע ברגע שאתה נמצא במקום שבו אין מים ואין חשמל ואין מכונת כביסה, אז צריך ממש לפנות יום שלם לצורך כביסה, פעם בשבוע, יום שלם מבוקר עד ערב לצורך הדבר הזה, ואם צריך לפנות את היום הזה, אז יפנה אותו מי שהעבודה שלו מכניסה פחות כסף, שזה כנראה יהיה אנשים בגלל שיש להם חולשה פיזית והעדפה לטפל בילדים, אז בעצם קלאסי מבחינה של אבולוציונית או מבחינה כלכלית, שהם יישארו בבית ולא הגבר שיכול לסכן את חייו, אבל גם לקבל שכר עבור סיכון החיים, או לסכן את גופו בעבודות מסוכנות כמו בנייה או כמו חקלאות, ובאמת להביא יותר כסף הביתה. ואם אין את העבודה הזאת, אז בעצם שני בני הזוג יכולים לצאת כאחד, ולא צריך מישהו שישאר בבית דווקא לאורך כל היום. בפירוש הטכנולוגיה הייתה קפיצה הראשונה של נשים לקראת יציאה לעבודה, והגלולות אפשרו להם להגיע לתפקידי מפתח, או ללמוד לימודים מעמיקים, נגיד שצריך לשלם 5 שנים, לימודי משפטים, לא רק להיות מורה. בשנות ה-60 הרבה נשים הפכו להיות מורות, הגלולות אפשרו להם נגיד ללמוד משפטים, בארצות הברית לומדים קודם כל 3 שנים, ואז אחרי זה לומדים 2 משפטים, אז זה מה שאפשר להם. אז הרבה פעמים אנחנו אומרים, מעמדם של אנשים משתפר בגלל המדינה, אבל לא, מעמדם של אנשים משתפר הרבה פעמים בגלל טכנולוגיה. דוגמה, אני אקח אפילו את הלהט"ב, מה אפשר ללהט"ב הרי בסוף, אני אגב בעצמי להט"ב, אפשר את הקפיצה, זה התפתחות של טכנולוגיות רפואיות. בעצם הקהילה הלהט"בית התחזקה וצמחה כשהתפתחו פונדקאות, הפריה חוץ גופית וכל הדברים האלה. כי לפני כן היה קושי גדול יותר לקהילה, לחברה, להורים, לקבל את הילדים שלהם, כי אין להם המשכיות. היום, בגלל ההתקדמות הטכנולוגית, ממש רואים את זה, אני חושבת שמדינות שבהם יש התקדמות טכנולוגית, רואים שיש קבלה גדולה ללהט"ב, כי אתה בעצם אומר, אוקיי, אז יש לי ילד להט"ב, אבל יהיה לו ילדים, יהיה לו משפחה. אתה יכול לקבל את זה, כי אנחנו אוהבים משפחה. אז טכנולוגיה בעצם אפשרה, אני חושבת שטכנולוגיה הרבה פעמים, גם ניקח את העבדים,
העבדים באמת בבריטניה, איפה חוקקו את החוק נגד העבדות? במקומות, במקום שבו פתאום עשו מפעל לתביעה של חוטים. אז כבר לא צריך את העבדים האלה, כי העבדים טובים לך לעבודות של לאסוף תבן, שאתה יכול להסתכל, שמישהו אחד יכול להסתכל על, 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 על 100 אנשים, וזו עבודה שאפשר למדוד אותה, עבודה פשוטה. אתה לא יכול לעשות עבדים מתכנתים, כי המתכנת באמת לפעמים לא מצליח לתכנת. אתה לא יכול, יש תרביץ, לא יפתור את הבעיה. אתה צריך שיהיה מחויב, אתה צריך שהוא ירצה. אז עבדות היא מועילה לעבודות סיזיפיות, מונוטוניות שחוזרות על עצמן, ושמישהו אחד יכול לפקח על הרבה אנשים. וככל ש... עבדו דורת של פיקוח, כי אין פיקוח עצמי. נכון, כי אין פיקוח עצמי. כי אין תמריץ. אין תמריץ. והדוגמה גם תומס סואל, שדיברנו עליו, הוא אומר שבעבודות שדרשו מעבדים מרמת מימנות גבוהה, שילמו להם קצת כסף כדי לעודד אותם לעשות את זה בצורה טובה. כאילו איזה פריירים, במקום לקבל את העבדים שלהם בחינם, הם שילמו להם כסף. זה אומר בסוף שאתה עובד לפי תמריצים, גם במלחמת האזרחים בארצות הברית, הדרום הרי היו, ככל שלמדינה היה יותר מתאים, והייתה זקוקה יותר לעבדים, ככה היה סיכוי גבוה יותר שהיא תתנגד לשחרור העבדים, וכל המדינות התעשייתיות שלא היו זקוקות לעבדים, תמכו בשחרור העבדים. אז בעצם אני סבורה שהטכנולוגיה משנה את חיינו, והפוליטיקאים הרבה פעמים מעכבים את השינוי הזה, אבל כשכבר הטכנולוגיה שינתה את חיינו והסטטוס קבוע השתנה, הפוליטיקאים קופצים על העגלה, ואומרים בזכותנו זה השתנה, ומחוקקים חוקים, ואז אנשים משתכנעים שהכל בזכות הפוליטיקאים, אבל זה לזכות הטכנולוגיה ובזכות יזמים אמיצים, שבאמת הקריבו הרבה מזמנם ומכספם שינוי הסטטוס קבוע. ואיך זה קשור לקרב לעוגת שוקולד חמה וקולה? בעצם מה שקורה זה שאנחנו נוטים לאכול שוקולד, אנחנו אוהבים את זה, זה טעים לנו, זה לא בריא לנו, אנחנו אוהבים את זה. כן, סוכר ושומן. נכון, סוכר ושומן, ואתה אומר למה, למה האבולוציה לא הייתה נחמדה אליי, והייתי אוכלת מלפפון וגזר, והייתי מרגישה כמו שאני מרגישה שאני אוכלת עוגת שוקולד, החיים שלנו היו כל כך טובים, אבל למעשה עד לפני 100 שנה בערך בני אדם סבלו מרעב, ולכן אם אדם מצא לו איזה תאנים או איזה צבי, היה אינטרס שלו היה לאכול כמה שיותר, אם הוא לא יאכל עכשיו כמה שיותר, אין לו מקרר, אין לו מנעולים בבית. עד כדי כאב בטן, לא סתם כמה שיותר, אלא ממש באופן שיהיה לנו לא נעים אחר כך. נכון, ואז יש לו תעודת ביטוח, יש לו שומן, ומחר, מחרתיים יהיה לו חודש של רעב, יש לו שומן, הוא יוכל לשרוד את הרעב הזה הרבה יותר טוב ממי שאין לו מאגרי שומן. זאת אומרת, אנחנו בניהם של אלה שלא יכלו להתאפק, ולכן אנחנו יכולים להאשים את אותם אבות, סבא סבתא, רבא רבא רבא, שאנחנו כאלה דפוקים ואנחנו לא יכולים להתאפק. גם, אבל גם זה הציל אותנו, זאת אומרת, בעבר הנטייה שלנו לאכול דברים משמינים, הצילה אותנו. הייתה טובה אבולוציונית. נכון, ולכן המוח תגמל אותנו, תגמל אותנו בשחרור של חומרים כימיים שמרגישים לנו נפלא. כמו שלרוץ, זה בריא לנו, וזה טוב לשמור על כושר, לרוץ מפני ציידים לקטים, אז אם עושים ריצה, מרגישים את הכל משתחרר במוח. כן, את האופוריה הזאת. כן, תחושה נפלאה. פתאום גם עולות כל מיני מחשבות מעניינות. נכון, זה כל מיני דברים, האבולוציה מתגמלת אותנו על השגה של משימות, אז היא תגמלה אותנו על דברים שהתאימו בעבר, ופשוט המוח הזה שלנו גורם לנו היום במדינה המודרנית לרצות לדוגמה שהמדינה תתערב בכל דבר. איך זה קשור? זה נשמע כזה כמו קפיצה לוגית פתאום. בעבר היינו את צעדים לקטים, וזה עזר לנו לרצות הכל כאן ועכשיו, ופתאום המדינה, איפה היא באה? אז בקודש של צעדים לקטים, נגיד של 100-150 בני אדם, שוויון מוחלט הוא מתאים. קומוניזם מתאים לקבוצה קטנה כזאת, כי אם אין לך ויש לך סכסוכים בתוך קבוצה כזאת קטנה, הלך עליך. אתה צריך לתת ללוחם כמה שמגיע לו כדי שהוא יהיה לוחם. יותר אוכל, כל אחד כפי יכולתו, כל אחד לפי צרכיו, וואלה מתאים בקבוצה של 150 איש. כי אם אתה תיתן ללוחם לא כפי צרכיו, אלא תיתן לכולם שווה בשווה, הלך עליך. אז לדוגמה שוויון מתאים בדבר הזה, וגם התערבות בחיים של האחרים. לדוגמה, ציידת לקלט שנכנסה להיריון, כשהילד שלה הוא לא בן 4, נגיד יש לה ילד בן 3, ונכנסה להיריון, ויש לה עכשיו ילד בן 3 ובן שנה, היא פוגעת בכל הקבוצה. מה זאת אומרת? מחר הם צריכים לנדוד במהירות, היא לא יכולה להחזיק את שניהם. כי ילד ביד, כי ילד בן 4 אמור ללכת לבד כבר, וילד בן, היא יכולה להחזיק ילד אחד ולהחזיק עוד מטלטלים איתה. ואם יש לה שני ילדים קטנים, היא לא יכולה להחזיק את שניהם, כל הקבוצה לא יכולה לנוע במהירות, ולפעמים הקבוצה צריכה לנוע במהירות. בחיים כאלה קטנים, התערבות מסיבית בחיי היחיד, היא מוצדקת. כמו נגיד בקיבוצים הראשונים, שמאוד התערבו לזוגות הראשונים שהיו שם, האם הם יכולים להביא ילדים לעולם או לא יכולים, כי כרגע הקיבוץ מבחינה כלכלית לא יכול להחזיק ילדים, ואם פתאום יהיה ילד, צריך גם מטפלת, צריך גם פה, גם שם, הרבה אנשים שיעדרו מהעבודה היצרנית, וזה לא יתאים להם לאותם קיבוצים ראשונים. נכון, אז בצעדים הקטים, אתה אומר, אני מתערב לבן אדם במיניות שלו, בהחלטות שלו, אבל אין לי ברירה, כי אנחנו ביחד בסירה הזאת, אנחנו 150 מי שבורחים ונשים על נפשנו. עכשיו אנשים במדינה של 150, של 10 מיליון בני אדם, 10 מיליון בני אדם, פתאום מתחילים להתערב, מותר פונדקאות, אסור גרס, מותר גרס, מתחילים להתערב לאנשים אחרים בחיים. עכשיו, זה לא רלוונטי במדינה של 10 מיליון בני אדם. זה לא משפיע, החלטות של אנשים אחרים מולך, הם לא משפיעות על החיים שלך, אבל עדיין יש לנו אובססיה, להתערב אחד בחיים של השני.
ואיך זה קשור למדע? את כל הנטיות האלה שלנו לאולי יותר התערבות של המדינה, או יותר התערבות בחיים של האחרים, הרצוננו להביע מבחינה מוסרית, מה בין זה לבין מדע? יש מהלך שלם על המדע, אני רק אקפוץ ואני אגיד שבסוף, נגיד פילוסופיה או מדעי החברה, הם מבוססים על דעות. מדע... הם לא מדע בעצם. הם לא מדע. הם לא מדע. מדע אמיתי מבוסס על ניסויים. אם איינשטיין ניבא שיהיה ליקוי חמה וכך וכך, והתברר שהוא צודק, אנחנו אומרים, וואלה מדע. אם אנחנו יודעים שנותנים לאנשים ויטמין C, ואין להם מחלת הפדינה שנעלמה מן העולם, אנחנו אומרים, זה מדע, אנחנו יכולים לנבא את העתיד בעזרת המדע. אבל כשנגיד, פילוסוף אומר, במלחמה מסוימת, צריך להגן על, להקריב את החיילים שלנו בשביל טובת חיילי העולב, זה דעה. נגיד שרון ברק אמר שדמוקרטיה נלחמת עם יד אחת קשורה מאחורי גבה, ולכן אנחנו לא יכולים להפציץ בניין שבו יש מחבלים, אלא אנחנו צריכים לטהר אותו רגלית על ידי חיילי חיר, ואולי לגבות שחייהם יילקחו בזמן הפריצה הזאת, זה לא מדע, זה דעה. נכון, זה דעה. עכשיו, יש מלחמת דעות, אבל הם מציגים את זה הרבה כמדע, ואז כשמציגים את זה כמדע, יכולים לשכנע אנשים בכל מיני דברים. צריך פשוט לראות באומץ שדעות, אני מאמינה גדולה בדעות, רעיון הדמוקרטיה שינה את חיינו, היד הנעלמה שינתה את חיינו, אני מאמינה בדעות ורעיונות, בגלל זה כתבתי ספר, אבל דעות ורעיונות צריכים לבוא מתוך סיכון ואחריות אישית. היום לאנשי האקדמיה אין סיכון ואחריות אישית, יש להם פנסיה, יש להם קביעות, אז הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, והם לא נושאים בשום אחריות. אם בא סוציולוג ואומר איזו תוכנית, או בא פרופסור לחינוך, ואני לימדתי מכינות לחינוך, ואומר לעשות תוכנית שתשפר את מצבם של ילדי ישראל, והיא מדרדרת את מצבם של ילדי ישראל, יש לו אפס אחריות על זה. רופא שהתרשל בשולחן הניתוחים, יש לו אחריות. מהנדס שבנה גשר והתמוטט, יש לו אחריות. איש רוח שבא ואומר, בואו נעשה קצבאות מסוג כזה, ודרדרת מצבם של, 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 של כל אזרחי המדינה, אין לו שום אחריות. אז יש קבוצה של אנשים, אליטה מסוימת, וזה לא משנה אם זה ימין או שמאל, שיכולים להגיד דעות, מציגים את הדעות שלהם כמדע, למרות שזה דעות, בסופו של דבר, והם מקבלים כסף מהמדינה, אין להם סיכון, והם אומרים מה שהם רוצים, הם מתראיינים, משכנעים, מה זה, מה זה, בכל, בכל תחום, ואז בעצם הרבה פעמים נכנסים רעיונות, שאם, אם הם, אם היה לאנשים אחריות וסיכון אישי, הם לא היו נכנסים לשיח שלנו. אז רעיונות, דבר חשוב, צריך סיכון ואחריות אישית. אחד הדברים המעניינים, אני חושב, נקרא לזה במערכות כפולות מדעי החברה, למרות שזה לא מדע, זה המתודולוגיה שלהם. זאת אומרת, או שהם משתמשים בדרך כלל במחקר כמותני, ועושים את זה בעזרת סקרים, שבהם אתה אומר כמה ביצים אתה אוכל ביום, כמה פעמים אתה עושה ספורט, או כל מיני... דברים חיובים, אבל אתה יכול גם להגיד כמה המורה השפיע עליך לטובה, או כמה אתה מרגיש מסוגלות עצמית, שזה אתה תענה יום, מלא ביצים, כמה אתה אוכל ביום, אתה אולי תשמע שאתה עקבי. זה כבר מתחיל את מחקר שמרחות כפולות נקרא לו איכותני, למרות ששוב, זה קצת פרופגנדה לקרוא לו איכותני, כי אין שום דבר איכותי בצורת שאלון הזה. זאת אומרת, אני מביע את הרגשות שלי. ואז ברגע שחוקר כלשהו שהוגדר בתואר דוקטור או פרופסור, לקח את הנתונים, לקח את הדעות שלי, וקיבץ אותם לאיזשהו, במרכאות כפולות מחקר, אז זה נקרא מדע פתאום. אז פתאום זה אומר משהו, למרות שזה לא אומר כלום, זה אומר רק על הדעות שלי. אני יודע שאני הרבה פעמים משקר לעצמי לגבי הרבה מאוד נושאים, ואם מישהו ייקח ויחקור את הדברים האלה, יכול להיות שהוא יגיע ל, לא יודע, לדעות מאוד מאוד מוזרות לגבי המציאות, למרות שזה בסך הכל הדעות שלי. שהוא פשוט איגד אותם. תן לך דוגמה, כשאני באתי בסמינר הקיבוצים, אז מאוד הם התלהבו מאיזשהו ספר, ספר על חינוך שהם פרסמו. איך הספר נכתב? הם ראינו סטודנטים שלמדו סמינריון לחינוך, ושאלו אותם מה דעתם על הקורס, ראינו את המרצים, שאלו את המרצים מה דעתם על הקורס. עכשיו, בתחס הקורס היה חרט, אני לימדתי אותו, הסטודנטים עשו את זה בחוסר ברירה, זה הסטודנטים שעשו הסבה. אבל אם אני ראיין סטודנט שלי, מה הוא יגיד לי? שהכל נפלא. ואם אני ראיין את החברים שלי, את העמיתים שלי, מה הם יגידו לי? שהכל נפלא. אם אנחנו רוצים לבדוק האם הקורס עזר להם, אז בואו נבדוק האם התלמידים שלהם הגיעו להישגים טובים יותר, האם הם שרדו בהוראה שנים ארוכות יותר, האם משהו קרה. אבל בסוף המחקר מתבסס רק על, זה דוגמה אחת, ויש עוד דוגמה לדוגמה, יש סוציולוג אחד מאוד מאוד בכיר, שכתב ספר על 8 משפחות עניות במילווקי, בארצות הברית. והוא כתב וראיין אותם וגר שם בשכונת עוני 8 חודשים, וזה נחמד. זה מאוד רומנטי. כן, זה אוטוביוגרפיה, היא כתובה מצוין, מאוד אהבתי לקרוא אותה. בסוף הוא נותן לך המלצה אופרטיבית, עשו שוברים לדיור ציבורי. עכשיו יכול להיות שהרעיון טוב, יכול להיות שהרעיון לא טוב, אבל אם אני ארצה לעשות שוברים לדיור ציבורי, מה עליי לעשות? להשוות בין מדינות שעשו בהם, למדינות שלא עשו בהם, מה, איך זה משליך על העוני, האם זה מוציא אנשים מהעוני, האם זה מדר... זה משהו כמותי, מחקר אמיתי. אי אפשר לסמך רעיונות עם 8 משפחות, להגיד, זה הפתרון שלי. וכמו להגיד, ראיתי עכשיו 3 חתולים שחורים, ולכן צריך להפיל את הדיקטטור. אין שום קשר בין ההנחות לבין המסקנה.
נכון, ואתה יודע, דוגמה, עבודה סוציולוגית, עבודה בסוציולוגיה שקיבלה פרס מצטיין, הייתה, מה זה חדר אוכל בשבילי בקיבוץ? ראינו אנשים, אמרו להם, תציירו בגלויה, מה זה חדר אוכל, מה מסמל בשבילי חדר אוכל בקיבוץ? זה זכה בעבודה, פרס מצטיין של עבודה בסוציולוגיה. עכשיו זה נחמד, אולי אפשר לעשות סרטון, כתבה בעיתון, האם אפשר לקרוא לזה מדע? ובנוסף, כשאנחנו מראיינים אנשים, צריך לזכור שמי שמתראיין הרבה פעמים, זה מי שיש לו אינטרס. חוקר פעם, שלח לאנשים שאלונים, אמר להם, תנו לה לשאלון. התקבלו תשובות מדהימות. 90% מהאנשים אמרו שהם אוהבים לענות על שאלונים. ברור. אז אתה אומר, כן, 90% מהאנשים, לא, כי כל האלה שלא אוהבים, האחוז שענה על השאלון, מתוכו באמת הם אוהבים לענות על שאלונים, כי אחרת הם לא היו עונים על שאלונים. אז בעצם מלכתחילה מי שמשתתף במחקרים האלה, אנשים שיש להם אינטרס, אתה רוצה לראיין מורים, אז לדוגמה יבוא המנהל, יגיד למורה המצטיין, בוא תתראיין. הוא לא יגיד לך בוא תתראיין את המורה הבינוני או את המורה הגרוע. אז אתה אומר, וואי, המורים בישראל מיוחדים, יש להם הרבה רצון טוב. אבל בסדר, ראיינת איזה אחוזון מסוים. אז בעצם כשאנחנו מראיינים אנשים, יש לנו בעיה אחת שמדובר בדעות, שיכולות להיות מעניינות, אבל אפשר לקרוא לזה מדע. דבר שני, אנחנו גם לא יודעים את מי אנחנו מראיינים, כי לפעמים רק מי שמתראיין לא מסמל את כל הקבוצה. ודבר שלישי, אנשים משקרים במודע או לא במודע. הנה, נגיד את הדבר הכי פיקנטי, גברים בסקרים כאלה מדווחים שהם מקמים הרבה יותר יחסי מין, מאשר מה שנשים מדווחות שהם מקמות יחסי מין, וגם אתה מוריד את כל הזוגות הלהט"בים בשביל לא ליצור איזה מין משהו כוזב כזה, אלא רק מפגש בין גבר לבין אישה, אז יש אמת. והאמת היא, שלא יכול להיות שגם הגברים צודקים וגם אנשים צודקות. נכון, זה פשוט לא יכול להיות. נכון. אפילו עשו סקר שבארצות הברית, שאלו אנשים מי קיבל ציון פחות מ-2.5, שזה ציון מאוד נמוך, זה כמו לקבל נגיד 40. ו-83% מאלה שקיבלו ציון נמוך, שיקרו שהם קיבלו גבוה יותר. ופרסמו איזה, וזה דוגמה אחת, ושפה הנתונים נמצאים, ודוגמה אחרת, עשו מחקר על מתבגרים, מתבגרים שקרנים, אוהבים לשקר, כתבו שיש להם מטר, 2.3 מטר, כאילו זה הגובה שלהם, יש להם ילדים, ופרסמו איזה מחקרים מדעיים. אז על סמך רעיונות עם בני אדם, לבסס איזשהו משהו מדעי, זה מאוד בעייתי, אבל חינוך, אני לימדתי בכלל לחינוך, ואני מכירה את זה לעומק, כל המחקרים, רבים המחקרים לחינוך, מבוססים על החרטה הזאת, אומרים לך, איזה שיטות חינוך, אני אגיד לך דוגמה, שאני הייתי מעבירה השתלמויות למורים, אתה מורה, אז באו כל המנהלות פסגה, אלה שאחריות ההשתלמויות, ואמרו שההשתלמויות בבתי הספר הם הכי טובות, המורים מאוד מרוצים מהם. אני לימדתי גם בשביל מאוד בבית ספר, וגם בפסגות. למה בבית ספר מרוצים? כי בבית ספר המנהל אומר לך, תחתכי חצי שעה מפה, תחתכי חצי שעה מהסוף, תוותרי קצת, בוא נעשה כיבוד. במקום ללמד 3 שעות, 2:15, מלמדים אולי 30 דקות. עכשיו, כשבאים לפסגה, למקום שבו כל המורים לומדים, אז יש יותר פיקוח, ובסוף לומדים 2:15. אז האם באמת הבית ספר, וכל המנהלות פסגה בכל הארץ, האמינו בזה, אמרו, תקשיבו, זה המחקר שעשו. בסדר, אפשר לקרוא לזה מחקר, סתם דוגמה, אי אפשר לקרוא לזה מחקר. כלומר, צריך לבדוק את הדברים לפי אולי התוצאות שלהם, לפי ההשלכות שלהם, ולא לפי מה אני מרגיש כלפי ההשתלמויות. והיום, חינוך, סוציולוגיה, מדעי המדינה, התחומים האלה, הדברים האלה מלאים בשקר. על שקר אחד גדול, וקוראים לזה מדע. איך עושים את זה מדע? כותבים את זה בצורה מסובכת. נגיד, בוא ניקח דוגמה ממש יפה מספר באותה צ'יבולת שנקרא תיאוריות ציניות של לינדזי והלן פלנקרוז. והם בעצם, מה הם עשו? אז בעצם... משהו מופרך לגמרי. אני אגיד על זה משהו אחד קטן, בעצם אני יש לי דוקטורט בפילוסופיה, אבל לפעמים בפילוסופיה יכול להיות מאמר שאם כותבים אותו בצורה פשוטה, זה יהיה 3.5 שורות, רעיון פשוט, לא מסובך, מטומטם. ושלא מקנה שום פרסום אקדמי. שלא מקנה שום ערך. שום פרסום אקדמי? שום פרסום אקדמי. לא, אולי יש לו ערך. 3 שורות זה יכול להיות נחמד. אבל יכול להיות שגם אין לו ערך. יכול להיות שגם אין לו ערך, שזה פלפול על פלפול על פלפול. אני אגיד לזה, אז איך עושים את זה מאמר אקדמי, שאנשים יגידו, וואו, פרופסור לפילוסופיה, פרופסור לסוציולוגיה, איך עושים את זה? מספחים את זה. אז לדוגמה, ב-1996, יש מה שנקרא התעתוע, או האשליה של סוקל, או העונה, לא זוכר את השם. הוא פרסם מאמר נחמד, הוא פיזיקאי, נכון? הוא פיזיקאי, דוקטור לפיזיקה, הוא פרסם מאמר נחמד, שהיה בו מלא שקרים, זאת אומרת שאם באיראן, לדוגמה, יש מדינה מאוד שמרנית, אז כוח המשיכה שם יהיה יותר, יהיה שונה ממדינה, כוח המשיכה שהרי בכל כדור הארץ הוא אחיד, אז כוח המשיכה במדינה מערבית יהיה שונה מכוח משיכה במדינה לא מערבית. זה קשקוש בריבוע. קשקוש בריבוע, ובגלל שהוא כתב את זה בצורה מסובכת והיה קשה להבין את זה, אז פרסמו לו את המאמר בכתב עת די רציני, באותו יום הוא פרסם מכתב שהוא בעצם מודה שהמאמר שלו היה קשקוש בלבוש. אחרי זה גם יותר מאוחר ב-2017 ב-Cogent Social Centers, מה הם כתבו? הם בעצם לקחו בינה מלאכותית שכתבה להם מאמר, והם, זה תמיד נחמד. כן, והם הסתכלו על המאמר שנוצר, והם אמרו, רק שלא הבנו, בוא נקרא מה שהם ממש כותבים, זה התרגמתי מאנגלית, הם אמורים ממש מפורשות, אחרי שסיימנו לכתוב את המאמר, קראנו אותו בצורה מעמיקה,
כדי לוודא שהמאמר לא אומר שום דבר. רק כששנינו הגענו למצב שבו לא יכולנו להחליט מה כתוב במאמר, החשבנו את זה להצלחה. וזה פורסם. זה עבר ביקורת עמיתים של דוקטורים, מכובדים, אולי אפילו פרופסורים, שהחליטו שהמאמר הזה שווה ומזכה את הכותב שלו בקרדיטציה אקדמית. נכון, אפילו אמרו להם אפילו הוא קיבל ציון גבוה ברוב הקטגוריות, ואף נאמר עליו שהוא יוצא מן הכלל. מדהים, באמת הוא יוצא מהכלל. כן. והסיפור האחרון שהם יצא עליו ספר בהוצאת שיבולת, שיבולת, זה הם פרסמו, שלחו 21 מאמרים שמתוכם 7 התקבלו, חלק היו בשיפוט, שם הם כתבו, לקחו ספר מהספר של היטלר ושכתבו אותו קצת, הם כתבו שסטודנטים לבנים צריכים לשבת על הרצפה עם הזיקים בזמן השיעור, והמאמרים שלהם פורסמו. עכשיו אתה אומר, מה אתה אומר בעצם? בעצם אתה אומר שפרופסור, הם קראו את המאמר ולא הבינו אותו. הרי אם היו מבינים אותו, הם לא היו מפרסמים אותו, נכון? בוא נגיד, ושהם רגילים לא להבין, נכון. ושזה מין משהו שהוא מין תעודת כבוד אקדמית, לזה שפשוט הדבר הזה הוא חרטוט למובן. זה, אתה מקבל את זה בשתיקה של ההסכמה, בשתיקה. אתה מקבל את זה בהסכמה שאתה לא מבין אבל לסוף. אבל לא סתם הסכמה, אתה יכול גם לראה לדחות, להגיד, נדחה, נקודה. אתה לא חייב אפילו לתת נימוקים מדוע זה נדחה. אבל זה אומר לך שבעצם פרופסורים קוראים מאמרים, לא מבינים אותם ומאשרים אותם. אחרת הדברים לא יכולים לקרות, אבל כותבים להם, תביאו מה שכתוב שם. זה אומר, אני אגיד מה הסיפור האישי שלי, אני קראתי... הסיפור האישי שלך בקטע הזה רלוונטי וחשוב. כן. אני באופן אישי, יש לי דוקטורט בפילוסופיה, גם קיבלתי מלגות הצטיינות, וגם קיבלתי מלגת פולברייט, ולמדתי בשנה בברנדייס. בתחילת דרכי קראתי המון המון מאמרים, עסקתי בתיאוריות של אוטונומיה, בתיאוריות של חירות, וקראתי הרבה מאמרים, והרגשתי שקצת יש בהם טמטום מסוים, זאת אומרת שמאמר חוזר על מאמר, מה זה נגיד בחירה חופשית, אז יש המון דקדוקים שהם... כלומר היית הצרכן של אותם מאמרים, במקום להיות השופטת של אותם מאמרים. כן, כותבים דוקטורט, קוראים המון בפילוסופיה לפחות, וצריכים להגיע לכל מיני תמות, ואתה רואה שהדברים חוזרים אחד על השני, בלי שום חידוש, סתם. כן, בקשקושים, זאת אומרת לא כל כך רלוונטי לחיים, אבל אמרתי עצמי, אני כנראה לא מספיק חכמה, או אני לא מספיק יודעת טוב, הפרופסור שליווה אותי, שהוא פרופסור נכבד, היה גם ראש המחלקה, אני לא אגיד את שמו, אבל היה ראש המחלקה, פרופסור מכובד ביותר, שזכה מלגות, לא פרופסור קטנצ'יק. בתחילה שאלתי שאלות, ובאמת לא היה לי את כל התשובות, אבל עם הזמן, בתחום המחקר שלי, ראיתי שאני יודעת יותר טוב ממנו, כי למדתי וקראתי, בסוף הבנתי שמדובר בגיבובי שטויות, שאין להם שום ערך בעולם האמיתי. הוא התייחס אליהם ברצינות? בוודאי, כולם מתייחסים לזה ברצינות. עכשיו, אני בתחילה דרכי אמרתי, אוקיי, מדובר בשטויות, תראה, בסוף אי אפשר לכתוב עד אינסוף מאמרים. אתה חייב... מספר הרעיונות מוגבל. מספר הרעיונות מוגבל, מספר הרעיונות המהותיים מוגבל, חדשניים. חרת לכתוב במלא מלא דרכים אפשר. אנשים שאלים אותי איך אני מבין בכל כך בתחומים, אז אמרתי, אני לא מבין, אני מבין איזה מין נקודה אחת או שתיים או מאה או אלף, אני לא יודע, והדברים האלה מתחברים סך הכל. נכון, זה אבל יש עד אינסוף. נכון. חידושים יש מעט מאוד. אמרה לי אחותי פעם, זה הצחיק אותי, אמרה לי, יש ספריות, אתה קורא את המאחורה שלהם, אתה מבין את כל הספר. רק את הקריכה, אתה קורא, הבנת את הספר, אתה לא צריך לקרוא את הספר. כי הרעיונות חוזרים בווריאציות שונות. אז אני אמרתי לעצמי, אוקיי, את אולי לא מבינה, והמשכתי בדרכי. ומה שגרם לי באמת להבין שאני כן מבינה, זה היה איזשהו יום אחד אלינו בסמינר הקיבוצים, כזה מין מפגש לכל המרצים, איך לכתוב מאמרים. אם אתה כותב מאמרים, אתה יכול לקבל... איך להצליח לפרסם מאמרים. כן, נכון. לא איך לכתוב, לכתוב בצורה יותר ברורה, פחות ברורה, לראיין יותר אנשים, מחקר איכותני, אלא איך לתחמן. איך לפרסם מאמרים, שיהיה לך ברזומה, וגם נאמר לי שאם אני אפרסם קצת מאמרים, אני אוכל לקבל קביעות, אני אוכל להתקדם בעבודה. אז ישבנו כולנו, אנשים די צעירים, ושם זה עילוי. בחור צ'יק שכתב 70 מאמרים, פרסם 70 מאמרים, בכמה שנים? בשנים ספורות, אני לא זוכרת, והוא אמר לנו כל מיני טריקים ושטיקים איך לפרסם כמה שיותר. נגיד אם אני מפרסם, רוצה לפרסם מאמר בכתב. וכולם הסתכלו עליו בהרצה, נכון? כולם כתבו להם הערות, מהר מהר מהר, כדי שהם ידעו איך ליישם את זה. אז כל אחד כתב לו בפנקס שלו, בדפדפת שלו, מה לעשות. אז נגיד אם אני רוצה לכתוב מאמר, ואתה העורך שלו תמיר, אני אכתוב מאמר, וכתבת קצת מאמרים, בתוך המאמר שלי אני אכניס מאמרים שלך. אתה תגיד, וואלה, זאת מכירת הספרות שלי, היא מחזקת המעמד שלי, יש סיכוי שאני אקח אותה. כן. חכמה. אני אפרגן לה. אם אתה שולח את אותו מאמר למישהו אחר, תחפש מה הוא כתב, תכניס לו שם. כל מיני טריק, זה טריק שאני זוכרת. כל מיני טריקים ושטיקים, איך לפרסם כמה שיותר. הסתכלתי על אנשים סביבי, כולם היו צעיר, הייתי קצת חולה, לא היה לי כוח לכתוב. הסתכלתי סביבי, ראיתי שאנחנו שורפים את החיים שלנו על שקר. כאילו בסוף, בסוף, אני אכתוב משהו, שמי יקרא אותו, העמיתים שלי פה, שהם צריכים לכתוב עליו קשקוש אחר, כדי שהם יגיבו עליו, וגם הם יתקדמו. כאילו במקרה טוב, 20 איש יקראו. נכון, אבל למה הם יקראו אותו? כדי להמציא קשקוש משלהם. בעצם לא יהיה לזה שום משמעות חיובית אל העולם. ואמרתי לעצמי, עכשיו, ברגע שאתה משקיע המון שנים בקריירה, הרי כשאתה בתואר ראשון, תואר שני, אתה לא יכול להגיד זה שקר.
לא יכול להגיד זה זיוף. אתה אומר, אני לא מבין. כן, התחלתי דוקטורט, אמרתי, אני לא מבינה. סיימתי דוקטורט, יש לי משובים טובים, אני מבינה את העניינים האלה, אני קוראת, אני מתחילה לסמוך על עצמי, אבל הייתי כבר מושקעת 12 שנה בעסק הזה. האם אני אעזוב אחרי 12 שנה עסק הזה, שאתה מושקע בו, זה הקריירה שלך, אתה יכול לקבל קביעות, אתה יכול לקבל, אבל אמרתי עצמי, אני אמרתי עצמי, הרבה שנים, תקבלי קביעות, ואז תכתבי מה שאת רוצה, תכתבי ספר שאת רוצה. אבל אמרתי עצמי, תשרפי את החיים שלך, מה יישאר עם בגיל 50? אני אחזור רגע מהאמת שלך. אני אחזור רגע לאמירה הקודמת שלך, מהרעיון הקודם שלנו, זה שבעצם אמרת, אוקיי, אתה משקר פעם, אתה משקר פעם, אתה משקר שלוש, וזה כבר משפיע על האופי שלך. זאת אומרת, אמרת לעצמך אולי באיזשהו מקום, אם אני אשקר עד הקביעות, אחרי הקביעות, אני כבר לא יוכל לחזור להיות רננה של פעם שהיא דוברת אמת. נכון. ואז לא ממש לקחתי את הנייר, אמרתי עצמי, אני יותר לא אכתוב מילה אחת בשביל אחרים. זאת אומרת, מילה שאין לה ערך. ובאמת, היה לי באותו זמן, עבדתי על מאמרים, והיה לי בבית המון המון מאמרים שהייתי מסמנת וכותבת, ובאתי הביתה והכנסתי את כל המאמרים לארון, ועזבתי לחלוטין את הכתיבה הזו, השקעתי את כל הזמן בכתיבת הספר הזה, שבו אני רואה ערך אמיתי לבני האדם. ומה אכפת לי עם מלא דוקטורנטים ופרופסורים שורפים את החיים שלהם, איך זה משפיע על החיים שלי? בוא נגיד ככה, שסדאם חוסיין עלה לשלטון, הוא לקח את חכמי הקוראן, ואמר להם בואו אליי ואני אתן לכם מזכורת קבועה, אתן לכם מזכורת רצינית, למה הוא עשה את זה, מה האינטרס שלו, ברגע שמקבלים את המזכורת ממנו, הם מחויבים לו. וגם השליטים ברומא, הקיסרים ברומא, פרגנו, שילמו מזכורת למורים, למורים שהיללו ושיפחו אותם. אם מורה שיקר על ההיסטוריה, שיקר ואמר שהיריב של הקיסר הוא כושל, והקיסר הזה הוא עוד מעלתו, הוא הכי טוב בעולם, הקיסר פרגן להם, פתר אותם מצבא, אסר על החיילים לפרוץ להם לבתים, פתר אותם ממיסים. בעצם, כשאתה מקבל כסף ממישהו, אתה לא יכול להיות ביקורתי כלפיו, באמת. כשאנשי המדע מזויף מתפרנסים מהמדינה, בסופו של דבר, אתה היית משלם לפרופסור לפילוסופיה, או לפרופסור לסוציולוגיה, מזכורת בקביעות, היית נותן לו? אם הוא יודע לכתוב נהדר כמוך, היית משלם לו. נכון, אבל הפרופסורים של היום, רובם, בוא נגיד 90% מהם, היית משלם להם? כנראה שלא. ואתה חושב שאחרים כמוך, אחרים הם כמוך? לא, אני חושב שאני במאיון העליון של אנשים שכן היו מוכנים לשלם לפרופסור לפילוסופיה, כי אני אשכרה קורא את הדברים שחלקם הקטן כותב, אבל רוב האוכלוסייה לא הייתה רוצה. נכון. אז בעצם הפרנסה העיקרית שלהם היא מהמדינה. הם לא יכולים לשרוד יום, כל הפרופסורים שעפים על עצמם, הם מתראיינים... בוא נגיד את המילים אחרות. בכפייה. לא סתם מהמדינה, אלא המדינה היא גוף שבמהותו גוף אלים שכופה עלינו רצונות באיום נשק. זה המדינה. למדינה יש יתרונות, ברגע שהיא כופה עליי באיום נשק בשביל לממן צבא, זה 100% בסדר גמור, וכשהיא כופה עליי אולי לעזור לאיזשהו אחוז אני מאוד באוכלוסייה, אני מקבלת את זה. אבל כשהיא מממנת אנשי רוח, אז אנשי רוח האלה צריכים בסוף לפרגן לסוציאליזם, כי אם יגידו את האמת שהסוציאליזם לא מספיק הצליח, אז גם לא תהיה לגיטימציה ציבורית שהם יקבלו קביעות ויקבלו משכורת גדולה. אם מחר הפרופסור לספרות יגיד, תקשיבו חברים, אולי צריך את לימודי הספרות קצת לשנות וללמד היום אקסל, או ללמוד ספרות אחרת שאני לא כל כך מכיר אותה, נגיד תומס סואל, אז הוא יורה לעצמו ברגל. אז בעצם מה שקורה היום, שאנשי המדע, אנשי המדע שאני קוראת למדע מזויף, מקבלים כסף מהמדינה, ואז הם מחויבים למדינה, כמו שאנשים של סדאם חוסיין היו מחויבים לסדאם חוסיין. הם לא יכולים באמת לבחון סוציאליזם בצורה ביקורתית, דמוקרטיה בצורה ביקורתית, כי אחרת הם פוגעים לעצמם בפרנסה. הם יכולים, האם, לדוגמה, פרופסור, אני אגיד את זה עכשיו בחושי, אני לדוגמה לימדתי קורסים של מבוא לפילוסופיה וסמינרים לחינוך, ולימדו אותי הרבה דוקטורים שיש להם דוקטורט בסוציולוגיה או בפילוסופיה. אני חושבת שחלק ניכר מהקורסים האלה הם בזבוז זמן של הסטודנטים. סטודנטים לא צריכים ללמוד מבוא לפילוסופיה, מבוא לסוציולוגיה. הסטודנטים היום לא מבינים איך המוח עובד, איך הזיכרון עובד, איך לטפל בבעיות משמעת, איך לקרוא טקסטים, איך ללמד מעניין. אבל בלבלים את המוח על המון המון תיאוריות. אבל אם מחר ישנו את תוכנית הלימודים של הסטודנטים להוראה, ולמדו אותם איך זיכרון עובד, איך המוח עובד, התלמידים שלהם יהיו מרוצים, מה יקרה עם כל הדוקטורים האלה לסוציולוגיה? במה הם יעבדו? במה הם יתפרנסו? במה תתפרנס האחראית עליי? יש לה דוקטורט בסוציולוגיה, אישה נחמדה מאוד, אחראית עליה, יש לה גם כן דוקטורט בחינוך לדוגמה, במה הם התפרנסו אם פתאום הכניסו מדעים אחרים לתוכנית הלימודים של סטודנטים להוראה? או אם מדעים אמיתיים נקרא לזה. נכון, נוירולוגיה או לא, הם לא התפרנסו, אז האם יש להם אינטרס לבחון ברצינות את תוכנית הלימודים, ולהגיד, אוקיי, בואו נשנה את תוכנית הלימודים ככה שהיא תתאים יותר למאה ה-21, ונכשיר מורים טובים יותר, ברגע שזה פוגע להם בפרנסה? כלומר, הפרנסה שלהם זה כל ה... סמינרים למורים שמכשירים מורים, זה הפרנסה שלהם? סמינרים למורים, אקדמיה נגיד, שמקבלים קביעות, מחלקות שהמדינה איכשהו מתחזקת, למרות שאין לזה ביקוש,
וככה הם מקבלים מזכורת, כי רוב האנשים לא היו בהכרח מממנים עכשיו פרופסור למקרא, או בטוח לא מממנים אותו בתנאים שהוא מקבל, שזה יכול להגיע לשבעה, עשרה, עשרות מיליוני שקלים לאורך חייו. בוא נגיד שרעיונות זה דבר מאוד חשוב, אבל רעיונות צריכים להיות בעלי ערך. אם אני אתן לך רעיון בעלי ערך, אם תום הסואל ישיר לנו רעיונות עם בעלי ערך, אוקיי, אנטי שביר של נסים ניקולס טלב, ספר מדהים, ספר רעיונות מדהים שנותן ערך לאנשים. הוא גם קרי. קרי, ואתה אומר, אני בשמחה משלם עליו. אבל כשהמדינה ממנת, והפרופסורים האלה מוצאים גיבובי שטויות, על גיבובי שטויות, והגיבובי שטויות האלה מתראיינים גם בתקשורת ובטלוויזיה, אז בעצם, אלה הם... מי יממן את זה? ממנו המדינה? איזה ערך הם נותנים לעולם? בסוף אתה צריך לתת ערך לעולם, ערך אמיתי. איך אתה יודע כשאתה נותן ערך שאנשים רוצים לשמוע אותך, אנשים רוצים לשלם לך כסף? אם מדובר במדע שרוב בני האדם לא היו מוכנים מכספם הפרטי לממן אותו, ומדובר באנשים שיכולים להגיד כל מה שהם רוצים, הסיבה הפשוטה שלא בודקים, קשה מאוד לראות אם הם יצדקו אותו. פרופסור סוציולוגיה יכול לבלבל את המוח ולהגיד מה שהוא רוצה. אתה לא יכול להוכיח שוטעה. באותו רגע, אתה צריך לחכות הרבה שנים לעשות מחקרים סטטיסטיים, אז הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, יכולים להתראיין בטלוויזיה, הרי רופא לדוגמה הוא מומחה או לעיניים, או לאור, או לשיניים, לא משנה, למשהו אחד הוא מומחה, לא תביא רופא עיניים לדבר איתך על שיניים. אבל המומחה לסוציולוגיה, יוסי דען ויוסי יונה, הם יכולים לבוא לדבר איתך על קצבאות, על חינוך, על חברה, על רפואה, הם מומחים להכל, כי הם לא מומחים לשום דבר, אבל הם עדיין נכנסים ויושבים באולפן, ואומרים כל מיני דברים שזה דעות, אבל הם מציגים את זה כאילו זה פרופסור, הם מקבלים משכורת מהמדינה, ברגע שהם קנים מזכורת המדינה, הם לא יגידו בואו תקטינו את המיסים, כי אם תקטין את המיסים, הם לא יקבלו את המזכורת שלהם, הם משפיעים על השופטים, ואין להם אחריות אישית על שום דבר. אז אני חושבת שהם משפיעים על בני האדם, אני חושבת שרעיונות צריכים להיות, להיכתב מתוך סיכון ואחריות אישית. לדוגמה, איין ריינד, לדוגמה, כתבה מתוך סיכון אישי, היא הפסידה המון כסף, הייתה מרוויחה אלפי המון כסף, אני לא זוכרת, מלא כסף. היא חצי שנה לקחה חופש, לא התפרנסה כדי לכתוב את הספר שלה. אדם סמית, 12 שנים, לא עבד, קיבל פנסיה מהדוכס, היה לו מזל, השקיע בכתיבת הספר. אז נסים טלב לא לקח כסף מהמדינה, כתב ספר, לדעתי אחד הספרים שלו ספרים מצוינים, הוא כתב אותם בזמנו החופשי כסוחר מניות. בסוף ספרים ששינו את עולמנו זה ספרים שאנשים, גם לצורך אין, זה ספר לא כך, קארל מרקס, הוא כתב את הספרים שלו מתוך עוני, הוא לא כתב את זה באקדמיה, גם פרויד, את התיאוריות שלו פיתח מחוץ לאוניברסיטה, גם ג'ון סטוארט מיל וגם דרווין, הם כתבו את זה מחוץ לאוניברסיטאות. בסוף רעיונות צריכים להיות מתוך סיכון ואחריות אישית, כי אם אין לך סיכון ואחריות אישית, אתה יכול לכתוב כלום ושום דבר, אתה יכול לאשר לאחרים, כמו שראינו את המאמר הזה, שמאמר יכול לכתוב כלום ושום דבר, אתה תאשר אותו, כי זה לא מעניין מה כתוב בו, כי אתה לא מחויב שיהיה בו ערך, אתה רק מחויב לעשות בכאילו, כדי שהמשכורת תמשיך לזרום במדינה. אז בסוף, במחלקות לסוציולוגיה, במחלקות לחינוך, לא יצאו בשורות גדולות. סימון דה בבואר לא כתבה את הספר של האמין הנשי, שפייתי ספר בחלקים שלו, ספר טוב, לא כולו, בחלקים שלו, כתבה אותו כאישה, ולא מתוך האקדמיה. האקדמיה שתלויה במדינה, מקבלת את כספה במדינה, לא אחראית לתגליות גדולות, לא אחראית לשינוי רעיונות, בעיקר שינוי הרעיונות, התמודדות הקומוניזם, וכל השינוי רעיונות התרחש מאנשים, ג'ורדון פיטרסון, הנה שהספר שלו עומד מולי, והשפיע על הרבה אנשים לחיוב, זה דברים שבדרך כלל יצאו לא במימון של המדינה, ולא במחלקות של מדעי הרוח אגב, לא במחלקות של מדע המזויף, אלא במחלקות אחרות, ולדעתי המדינה לא צריכה לממן את המחלקות האלה, ואנשים צריכים, אם יש להם רעיונות חשובים, הם צריכים למצוא את הדרך, תוך סיכון ואחריות אישית, לכתוב את מה שהם מאמינים בו. אני כמובן מסכים איתך, אבל הדברים האלה בסופו של דבר לא מגיעים לציבור דרך האקדמיה, או אולי דרך ספרים, אלא בתיווך כלשהו של התקשורת. נגיד שאברי גלעד מראיין איזשהו סופר, או נגיד שאני מראיין אותך, אז הדברים האלה מגיעים למעגלים יותר רחבים ממעגל של קוראי הספרים. ואת מספרת פה על איזה מין קשר מאוד מאוד מוזר, שהרבה אנשים לא יודעים עליו, בין תקשורת לבין אקדמיה או לבין הוגים. את יכולה אולי לנסות להרחיב על זה, ולהסביר יותר את התמריצים שעומדים בפני אנשי תקשורת, או בעצם איך לקרוא תקשורת בצורה קצת יותר ביקורתית. את מספרת על איזשהו משהו שהיה לך עם דמרקר שהציעו לך הצעות במרכאות כפולות מגונות. כן, אז בעצם תקשורת בסוף צריכה שיהיה לה רייטינג. היא צריכה שיהיה לה רייטינג, והיא צריכה רייטינג של מיליוני בני אדם, ולכן היא תמיד תעדיף לספר סיפור פשוט. סיפור פשוט של טובים ורעים, זה סיפור שקונה, והיא תמיד תעדיף להביא פתרונות פשוטים. אני אתן דוגמה, הצגות ילדים תמיד מסתיימות בביטוי, הם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה, וכולנו מאמינים שהנה הסתיים הסיפור, והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. אבל הרבה פעמים אחרי שהם התחילו לחיות באושר ואושר, והם
התחילו לחיות ביחד, אנחנו יודעים שעוד שבוע הם התחילו לריב איפה הם יעשו את חג הפסח, אצל האמא שלו, אצל האמא שלה, מחרתיים יריבו מי ייקח את הילד, מי יבשל, אין לחיות באושר ואושר, אף אחד, ואולי בסוף בסוף הזוג הנפלא הזה שחי באושר ואושר, גם אפילו יתגרש. וגם משעמם לחיות באושר ואושר, עד אתם אומרים הזה. נכון, גם אין דבר כזה, באמת תמיד יהיה קצת דברים, אבל אתה מאמין לזה, כשאתה רואה את הסרטון או סרט, שהם חיו באושר ואושר, אתה מאמין לזה, למה? כי אתה לא מתחיל לחשוב מה יקרה מחר בבוקר, אתה חושב עד איפה שאתה רואה. אז לכן התקשורת הרבה פעמים יכולה להציע פתרון, שהוא נראה לך פתרון נפלא של חיו באושר ואושר, כי שם זה נגמר. כי התוכנית לא באמת אומרת, אוקיי, בוא נגדיל את שכר המורים, זה יפתור את הבעיה של מערכת החינוך. אוקיי, אתה אומר, נפלא, זה כמו לחיות באושר ואושר. אבל הוא מחפש מרואיינים גם, הוא מחפש אנשים שבסוף ידברו בטלוויזיה, אנשים שימלאו את התוכניות. כלומר, אני חושב שכשאנחנו רואים איזושהי תוכנית, אנחנו צריכים לחשוב כמו האורך והמפיק של התוכנית. אוקיי, יש לנו חצי שעה, את 170, כל אחד 170, גג, 4.5, 5 דקות, מי יישב? מי האנשים הכי זמינים? מי יכול להגיע היום אחר הצהריים לאולפן ברמת גן? אתה מרחיק לכת, למה מרחיק לכת? כי בסוף אנחנו חושבים שבאמת העורך יושב ואומר את מי אני אזמין. אבל בסוף נגיד העורך, הוא צריך עכשיו למלא שעה. עכשיו ארגוני אנשים יש להם דובר, נגיד, ועכשיו הם רוצים לקדם, לדוגמה, את יום המאבק באלימות נגד נשים, ואז הדובר שלהם, הם מביא להם מרואיינים, אומר, אני אדבר עם האישה הזאת והאישה הזאת, שנגיד חוו אלימות במשפחה, לא שאני נגד זה, אני רק מביא את זה כדוגמה, הוא מוצא את המרואיינים, הוא מתקשר לעורך, תקשיב, יש לי מרואיין בשבילך. יש עכשיו רופא שרוצה לקדם את הקליניקה שלה, הוא שכר איש תקשורת. האיש תקשורת לוקח איזה סיפור מעניין על מישהו שהכנסה להיריון, אחרי כך וכך, ואז מראיינים את הרופא הזה, והוא מעלה את הקליניקה שלו. בעצם אנחנו חושבים שהתקשורת התפקיד שלה להביא לנו מידע נקי, אבל התקשורת בסוף 70% או 80%, אני לא זוכר את הנתונים, אבל זה בערך הנתונים שיש, 70-80% ממה שמגיע לתקשורת, זה לא העורך הולך לרחובות לחפש לו מישהו. זה יוזמה, זה יוזמה של מישהו שיש לו אינטרס. כן, זה לא, כן, לכולם יש יחסי ציבור, לכולם יש את הדבר הזה. עכשיו גם אליי מתקשרים הרבה יחצנים, אומרים לי, תשמע, יש עכשיו מישהו, יש לך איזה עמותה, הם רוצים לקדם איזושהי תוכנית חדשה, איזה משהו, הם כתבו איזה ספר, איזה מחקר, ואני משתדל באמצעים הדלים שיש לי לבוא ולנסות לברר האם אותו ספר שנכתב הוא באמת בעל ערך, או שסתם זה באמת לקדם איזושהי עמותה או משהו כזה. נכון, אתה כאילו, אתה נגיד, יש לך יותר פריבילגיה ויש לך יותר נאמנות עצמך, אבל ערוץ תקשורת, שמה שמעניין אותי בסוף זה 7% או 8%, וכל מדד, כל שינוי באחוז הזה מגולם, מתגלם בעשרות מיליוני דולרים, עשרות מיליוני שקלים של פרסומות, הוא יותר מוגבל ביכולת שלו לדחות. זה דבר אחד. דבר שני, צריך לזכור שכתבים זה אנשים בינוניים. זאת אומרת, אנשים שיש להם ידע מוגבל. אם אני אצא למכור לך מכונית, ואתה לא מבין כלום במכוניות, אני יכולה לספר לך, אני לדוגמה יחצנית של סקודה, סקודה במקרה, אני מכירה כלי של סקודה, ואני אגיד לך, תקשיב, המנוע שלה אחלה, וזה נכון, הביטוח שלה היא אמינה מאוד, והיא מכונית חזקה, כל המשטרות והזה, יש להם סקודה. תגיד לי, וואלה, מרתק. עכשיו, אם אתה לא מבין במכוניות, אתה לא יכול להגיד לי, תקשיב, אבל זה רכב גניב, אבל הביטוח שלו יקר. צריך את הידע הזה כדי לשאול אותי, כדי להגיד לי על הפגמים. זה, מכוניות זה פשוט. אתה תלמד שבוע, אתה תדע את המכוניות. עכשיו אני אגיד לך, אני פרופסור לחינוך, אני בלבל לך את המוח על איזה תוכנית, משהו. אתה לא מבין כלום בתוכנית. אין לך מושג אם תעזור או לא תעזור. אתה לא יכול לשאול אותי שאלות ביקורתיות. מה יש לך לעשות? רק לשאול אותי סתם שאלות מסביב. אז אני יכולה לדבר כמעט מה שאני רוצה. עכשיו נגיד אני רופאה. אני מביאה איזו תוכנית של רפואה, יש עומס בזיהום, אתה לא תניח תקרא את כל הדוח של הזיהום, אני יכולה, בסופו של דבר כשמדובר בנושאים מורכבים, הכתב שעומד מול המומחה, אין לו מספיק ידע, אפשר להגיד כמעט כל מה שרוצים, ואז, והכתב, עכשיו ככל שהכתב יודע פחות, ככה הוא השתכנע יותר. וגם יש אינטרסים כלכליים בתמונה, זאת אומרת, אם עכשיו מפעל פייס נותן הרבה מאוד כספי פרסום לערוץ כלשהו, אז אותו ערוץ לא יכול עכשיו לפרסם תחקיר על בכירי מפעל הפיס שהם חשודים בהטבות למקורבים או בהעסקת מקורבים או בסתם בזבוז כספי ציבור משווע נגיד 70 שקל לקפה טסטר ג'ויס בפינת קפה שלהם. נכון. הם לא עשו את זה. נכון, דוגמה שאת מחאה חברתית. אז כיוונו אותה נגד גורמים מסוימים ולא נגד אחרים, שנגיד עם הבעלים שלה, אני לא זוכר את כל. קוקה קולה זה ערוץ 12. ערוץ 12, אז בסוף לא יכוונו את אם אתה הבעלים של משהו, אתה לא זה נתן לך אפילו דוגמה אחת. איך בארצות הברית רצו לשווק תרופה נוגדת חרדה? אמרו לשווק, זו תרופה שהיא מאוד מאוד טריקית. למה? כי אני אגיד לך, תקשיב, תאמין בעצמך, וחרדה זה דבר כאילו רגשי, אז אם אני אביא לך תרופה אפילו דמה, כאילו פלסיבו, יש סיכוי שהיא תעזור לך נגד חרדה, כי זה באמת בעיה נפשית. אז רצו להתחיל לקדם תרופה נגד חרדה, בהתחלה לפי ה-DSM,
יש מעט מאוד אנשים שיש להם חרדה חברתית. כולנו יש לנו קצת חוסר נוחות חברתית, אבל חרדה חברתית ברמות הקשות, מדובר באחוז שניים של אוכלוסייה. חרדה שמצריכה טיפול תרופתי. כן, חרדה שמצריכה טיפול תרופתי, וגם על זה עוד אפשר לדון. אז פתאום, שנה קודם היה בערך 50 כתבות על חרדה חברתית בכל כלי תקשורת. שנה לאחר מכן היה בסביבות 1,000 כתבות על חרדה חברתית בכלי תקשורת שונים. זה מה שהחצנים יודעים לעשות. נכון. הפציצו חרדות חברתית, בסוף ואמרו שם שזה עד 13% מהאוכלוסייה, שאפשר להגיד עד 13%. כלומר זה קפץ פי 6 בשנתיים? כשאתה אומר עד 13% זה כאילו טריקי, מה אתה זוכר שאני אומרת עד 13%? 13%. נכון, עד 13% זה כאילו אנחנו לא יודעים, כאילו אנחנו עד 13% זה יכול להיות אחוז. רגע, אני ניתן המלצה, זה כמו שכתוב לנו על איזה מוצר מאוד מתוק ללא תוספת סוכר, שתהיה לא הבנתי, לא הוספתם סוכר? לא הוספנו מעבר למה שהיה במתכון הקודם. יש סוכר, ואתה אפילו רואה באחד הרכבים סוכר, אבל זה לא תוספת. נכון, וזה מה שקופץ לך על העיניים. אז בעצם... זה לא סוכר? בריא? אז עד 13%, באמת שהגיעה התרופה, הצליחו למכור אותה בכמויות גדולות. אז בסוף התקשורת, אנשים חושבים, התקשורת יושבת, מביאה לי את האמת. חוקר, יושב בן אדם, מזיע, אומר מהי האמת. בסוף יושב עורך, שיש לו 10 דקות להכין תוכנית, ויש לו יחצנים שדופקים לו בדלת, ואומרים לו, אנחנו נביא לך סיפור עסיסי, ואתה בתמורה תקדם לנו את זה. בסוף יש מי שמפרסם בערוץ, וכמעט כל תוכנית יש בפרסומות, כך מאסטר שף, כך יש לך חסויות של יוטבתא, ולא משנה. וגם החסויות בתוכנית לפני ובתוכנית אחרי, ובכלל של הערוץ הם חסויות רלוונטיות. נכון. אז בסוף, להגיד את האמת, כל מדינה בבעיה שלה להגיד, תקשיבו חברים, תריך יבוא חופשי, תריך איזה, זה בעיה גדולה, כשמי שממן אותך, זה שופרסל לדוגמה, והיא לא רוצה יבוא חופשי. או מגדלי הביצים, או מועצת החלב, או כל מיני גופים כאלה ואחרים. נכון, אז קשה לדעת את האמת. אז בעצם, בשיחה הזאת, הצגנו איזשהו קשר, אפשר להגיד אפילו קשר בלתי פתיר, בין האקדמיה, שממומנת על ידי המדינה, לבין המדינה. בעצם הפרופסורים מחויבים לסוציאליזם, או לסוציאל-פופוליזם, באופן כזה שימשיך לממן את המשכורות הנדיבות שלהם. ושהדבר הזה מתווכנו על ידי התקשורת, גם בגלל איזשהו קשר כלכלי, שכמובן כולנו אוהבים לפנות אותו, בין תאגידים גדולים לבין גופי התקשורת הגדולים, וגם בין היחצנים, שבסופו של דבר מביאים כתבות ממש מוכנות לפעמים מילה במילה, גם לאתרי אינטרנט, זה ממש אפשר לראות מילה במילה עובר מהיחצן לאתר אינטרנט, חוץ מבתחום הפוליטי, וגם שם יש יועצי תקשורת פוליטיים שיודעים לתפור כתבות פרופיל בלי באמת להטריח את העיתונאי לראיין באמת את המרואיין ולשרוף לו חצי יום, מביאים כתבה מוכנה, ואנחנו רואים שאנחנו בעצם לא יכולים לסמוך הרבה פעמים על התקשורת. מה את מציעה, אולי שזה כתרון? וגם כלי התקשורת באופן כללי רוצים לספר לך סיפור פשוט, סיפור קל, כי אנחנו עייפים. אוהבים. עייפים בערב. זה מין נחמה כזאת. אנחנו לא רוצים, לא רוצים שישימו אותנו, יגידו לנו, תקשיבו, אתם צריכים להתחיל לחתוך סלט לילד שלכם. אנחנו רוצים שיגידו לנו, תקשיבו, המדינה תעשה תוכנית לשיפור התזונה של הילדים. זה יותר נחמד לשמוע. בפועל, אם אין לך הבית צ'יפס ואין לך גזר, הילד שלך ימשיך לאכול צ'יפס, גם ידברו איתו בגן עד מחרתיים, או בבית ספר עד מחרתיים על צ'יפס, על גזר. אבל איש התקשורת לא יכול להגיד לך, אחריות יהיה לך. יש איזה פתרון? אני חושבת... כי ברור שהנחמה שלנו כצעדים קטים קדומים של פעם היא באמת לאכול את העוגת שוקולד וללכת עם ולהריש בלי וכל הדברים האלה, אבל מה עושים בסוף? אני חושבת שככל שאתה יותר מודע להטיות האלה, כמו למה שהם הולכים לפסיכולוג, כדי להבין את ההטיות, ככל שאתה מודע לטריקים, אני לדוגמה היום כבר לא יכולה לצפות בטלוויזיה. אני ישר רואה, זה האינטרס שלו, זה האינטרס שלו. אני חושבת שהפתרון הוא יותר מודעות, להבין שדברים הרבה יותר מורכבים. עובדה שכבר שנים אומרים לפתור את הבעיות של מערכת החינוך, לפתור את... וכל באים מומחים שמדברים והכל נשאר אותו דבר. אז אני חושבת שבגדול זה המודעות. כשאתה מודע לדברים האלה, אתה כבר פחות עיוור. אין לזה פתרון חד משמעי. תמיד כאילו, תקשורת רוצה להביא סיפורים קצרים, סיפורים מעניינים. בסוף מדיניות חברתית ציבורית היא מורכבת, היא לא סיפור קטן ומעניין, ואין לה פתרון פלא ברוב המקרים. אבל אם תקשורת, את רוצה למכור, אז היא תספר לך את הסיפור שאתה רוצה לשמור. אני רגע פוליטיקאי לשנייה אחת. אנחנו נביא לכם סיפור קצר, מעניין ומאוד מאוד כואב. שמטיל את מלוא האחריות על המדינה ולא עליכם, סתם גם עליכם. ברעיון הבא שלנו נדבר על חינוך, ומיד לאחריו נעשה גם שיחה על מערכת הבריאות. שתיהן שיחות מאוד כואבות, גם כי אני חלק ממערכת החינוך, וכמובן חלק מהאחריות מוטלת גם על עבדכם הנאמן, אבל באמת שיחות האלה מאוד מדכאות לעתיד של כולנו. אבל יש בהם גם תקווה גדולה. נכון. תודה רננה. תודה תמיר. על המשמעות. פודקאסט פילוסופי פוליטי.